אם עוד לא הזמנת תחפושת רק כי את לא יודעת למה להתחפש, הסרטון הזה הוא בשבילך. הרעיון הראשון שלי זה ברבור לבן וברבור שחור. באמת שאני וחברה שלי התחפשנו לזה שנה שעברה. זה פשוט היה מוגזם מדי למצב של הבית ספר. אז הרעיון הבא שלי זה ארלי קווין והג'וקר. הרעיון השלישי שלי זה שנגיד כל החבורה תתחפש לאבטר, או לאבטר הכחול, שזה גם אופציה, או לאבטר אנג. נגיד יש שכולם יתחפשו לאותו דבר, נגיד כולם לאנג או כולם לצוקו, או שפשוט כל אחת תעשה דמות ספציפית. הכי חרוש אבל זה יפה ברמות, להתחפש לאלות יווניות, כי גם לא צריך יותר מדי וגם זה פשוט יפה. הבא זה להתחפש לבנות ים. נגיד שכל אחד לוקחת צבע ואז קונה צדפים בצבע הזה, ואז נגיד סרט כזה של צדפים. כל אחד כזה לוקחת צבע, לא נגיד אריאל. הרעיון הבא שלי זה כיס מרי קיל. אחותי הקטנה התחפשה לזה שנה שעברה, אבל זה פשוט יפה ברמות בעיניי. כאילו מישהי מתחפשת כזה כביכול רוצחת, מישהי מתחפשת לקלה ופשוט מישהי מתחפשת לנשיקה. הרעיון הבא שלי, אתם יכולים לעשות אותו ביחד ואתם יכולים לעשות אותו לבד. זה נינג'ות, זה הכי פשוט בעולם והכי קל בעולם, וזה יפה ברמות בעיניי. אתם יכולים להתחפש גם לקילר קווין כזה, פשוט מלכת פרום, כאילו סמלה יפה וכאילו מלא דם מזויף בכל מקום. להתחפש לחבורה של תותית, כאילו מישהי תהיה תותית, מישהי תהיה הזאת של הלימונדה, מישהי תהיה הזאת של החמניות. נדיר בעיניי. זהו בנות, זה הכל הסרטון שלי להיום. מקווה שאהבתם. בל תשכחו לעקוב אחרי העלות תוכן כזה, אוהבת אתכם מלא.